אחר כך היה משטר וישי נשאר בתוניס. מה נשאר ממשטר וישי? מה את זוכרת? לא זוכרת. היו עליכם איזה שם הגבלות? זה מה שאני אמרת לך, זה היה... לא, כבר שנגמרה המלחמה. את חזרת ללימודים? כן. לא נגמרה המלחמה, חזרנו ללימודים, אבל גם הראש שלהם כבר היה בארץ ישראל. של המשפחה. של המשפחה. כי עם הבנות ברית שנכנסו, אנחנו, היות שסבא שלי היה רב, כשהוא בנה את הבית שלו, על החזית למעלה, מקרה מקרה, הוא היה לו, אם ישכחך ירושלים, תשכח ימיני. וכל מי שהיה עובר על יד הבית שלנו, חשב שזה בית כנסת. הוא לא חשב שזה בית... אז בין החיילים האנגלים, נכנסו אלינו, חשבו שזה בית כנסת, וזה היה ישראלים. היה אחד בשם יצחק בלובסט, היה גר בתל אביב, ואז הוא היה בא, וזו הייתה תקופה של סוכות, ולנו הייתה סוכה מאוד יפה, גדולה, סבא שלי היה מערך שם, אז הזמן אותם, נכנסו, אכלו איתנו וחגגו כל הזמן לשבתות וזה, הזמנו אותם, התיידדנו איתם. אז הוא היה מספר לנו על ארץ ישראל. הוא אומר, בארץ ישראל גם אנחנו עושים ככה בסוכות, גם היה מספר. איך הוא דיבר איתכם? סליחה? באיזו שפה הוא דיבר איתכם? בערבית. בערבית, בידיים משהו היה יכול להגיד. כן, אבל בעיקרון בערבית. כן, כן, בעיקר בערבית. אז היינו מבינים מה שהם רוצים להגיד. והיו הרבה, היו הרבה... מהבריגדה. מהבריגדה ש... והם חיפשו תמיד משפחות יהודיות. היו חיילים מהבריגדה שלימדו את הילדים. קצת עברית, אצלכם לא היה דבר כזה? לנו היה, אחר כך, תכף אחרי המלחמה, התחילו שליחים מארץ ישראל להגיע. אני הייתי בתנועת גורדון. היה שליח בשם אריה, אני חושבת. הוא היה בא ומלמד אותנו עברית. לפני השבוע הייתי עם הבת שלי, לקחה אותי לגבעתרון לשמוע, אני אוהב את השירים שלהם. אז אמרתי לה, הם שרים את השירים הראשונים שאני למדתי אותם עוד בתוניס, כמו סובב לו, סובב לו פינג'ל. אז אמרתי לה, זה השיר הראשון שלמדתי בעברית. איפה הם לימדו אתכם את הדברים האלה? לקחו איזה לוקל, כן. היה בניין מיוחד בגורדוניה? כן, כן. היינו, אז היו מספרים לנו על ארץ ישראל ולהכין אותנו לעלייה. ההתארגנות שלכם לעלייה הייתה של כל המשפחה? של כל המשפחה? או נגיד את במסגרת גורדוניה? לא. אחי שהיית גדול ממני, הוא היה בגיל 16, משהו כזה. הוא היה אומר לאבא, אתה אמרת לנו ארץ ישראל, ארץ ישראל, עכשיו יש ארץ. אנחנו רוצים, אני רוצה לעלות. אומר לו, אבל תגמור את הלימודים. איך אתה... אומר לו, לא רוצה ללמוד, רוצה לעלות לארץ ישראל. והיה שר כל השירים, ולא עשה לו, כי הוא היה צריך את החתימה של אבא, כי הוא היה מתחת לגיל 18. בלבל לו את המוח עד שאבא שלי חתם לו שישראל. הוא ובן דוד שלי. מתי הוא נסע בערך? הוא בא ב-49. ב-49. אבל אנחנו נפרדנו ב-42 שנגמרה המלחמה. כן. אז מה היה בין 42 ל-49? אז זהו, אז היו קבוצות נוער, היינו בקבוצות נוער יהודיות, שלמדנו על ארץ ישראל, והתחלנו ללמוד עברית, והתחלנו להתכונן ממש לעלייה. איפה אבא היה? אבא המשיך לעבוד? המשיך לעבוד, כן. הוא חזר לעבוד באותו מקום שעבד קודם? הוא חזר באותו מקום. זה בסיטרואן הוא עבד? בסיטרואן, כן. הוא היה מנהל חשבונות של סיטרואן. ומה הוא סיפר? איך היה היחס אליו כשהוא חזר לעבודה? זה היה בן אדם מכובד, זה היה בן אדם...
גם אין לו שום אינטרס לקלקל יחסים עם היהודים. הוא היה צריך אותם, מי שהיה קונים מכוניות, זה לא היה ערבים, זה היו היהודים. איך היו יחסים בדרך כלל עם, את יודעת, בלוב למשל היו פרעות. מה היה אצלכם? אצלנו היו, לא, כיבדו אותנו וזה בסדר. היחסים המשיכו להיות יחסים קורקטים? כן, קורקטים, כן, כן. לא הייתה תקלה או משהו, לא היה איזה... לא, לא, לא. בזמן שהגרמנים היו, כן, הם הרימו קצת ראש, כי מי שהביא את הגרמנים אלינו הביתה זה ערבים, שכנים. איך את יודעת דבר כזה להגיד? כי הם כולם טיפסו בחלונות. והיו אומרים, תפתח אחרי המיטה הזו, יש, יש, יש ארון. אחרי זה ידעו את הכל. אבל הערבים האלה אף פעם לא היו אצלכם בבית, כי לא היו לכם לא, יחסים לא, איתם. לא, לא, היו האלה שעזרו בבנייה של הבית. הבנתי. הם ידעו... איפה כל דבר נמצא? איפה כל דבר. אז הם, הם היו בחלונות וחגגו, שהגרמנים היו אצלנו. ואיך היה היחס שלכם עם השכנים האלה שאצלם בשלטים? השכנים שלנו, השכנים שלנו זה האנשים המכובדים של, של הערבים. זה היה רופאים, זה היה מורים, אנשים ממש מכובדים. הם היו בסדר, הם קורקטים. אם כי השנאה בלטה בעיניים שלהם, אבל היו קורקטים. זאת אומרת, מה שאת אומרת לי במילים אחרות, שהערבים היותר מכובדים ברמות היותר גבוהות התנהגו באופן קורקטי, אבל הערבים מפשוטי העם, הם היו... כן, מציקים. מציקים. את בעצמך זוכרת מקרה שאת הלכת לבית ספר והציקו לך או משהו כזה? לא, לא. תמיד לקחו אותנו בליווי מבוגר. תמיד מישהו ליווה אתכם לבית ספר? כן, כן. זאת אומרת שתמיד הייתה כן איזושהי סכנה, כן, כי אחרת כן, כן. לא היה צריך ללכת בית הספר. היהודים פחדו, פחדו, היהודים פחדו ולא היו נזרים. לא הייתה שום התארגנות למקרה שיקרה משהו? את לא יודעת אם זה היית ילדה? לא יודעת, לא יודעת. אבל אני יודעת שהם נזרו להיות בקרבתם. אז את עשית את ההכנות לעלייה לארץ במסגרת גולדוניה. כן. והמשפחה, אבא ואמא, גם הם תכננו כבר לעלות? המשפחה, כן.